שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. שלום. שלום. אני רואה עכשיו משחק כדורגל, ואימרתי, שמתי 80 שקל בווינר על קבוצה מסוימת, ואז הם כבשו, אז עשיתי ככה. יש! יש! אני צריך להתקלח. דחוף, אחרי המשחק. אחר כך הלכתי לאכול משהו, הכנתי לעצמי גם כוס מים, שמתי על השולחן, ואכלתי איזה משהו, דברמה, אכלתי דברמה. בינתיים אבא שלי הכין תה. עכשיו סיימתי לאכול, לקחתי את כוס המשקה שלי, את כוס המים, והתחלתי לשתות, ואז זה היה מתוק נורא. זה היה מוזר, למה המים מתוקים? זה מוזר. לא הבנתי מה קורה, אני מסתכל על הכוס, אני רואה בפנים סוכרזית מתמוססת. מה מסתבר? אבא שלי, הוא הכין תה, הוא שם את הסוכרזית בכוס שלי במקום בכוס שלו, ולקח כוס בלי, עם מים חמים לא מתוקים, והלך. זה היה מוזר. אני צריך להתקלח, אני הולך להתקלח. מתוק לי בפה.